אז רעיון קצר על פרשס השבוע, שהוא אנחנו קוראים את פרשס בהלא יסחו. ויש סוגיות רבות בפרשס בהלא יסחו, גם סוגיות הלכתיות וגם סוגיות מרתקות. ובפרשס זו הקדוש ברוך הוא מדבר בשבחו של מוישה רבינו. פה על פה אדבר עמוי במראה ולא בחידויס. מדוע לא יריסם לדבר בעבדי במוישה? הרמב״ם סבור שהייחוד והגדל של נבואה סמוי שהוא אחד מיוד גמל יקרי אמונה, וזה חידוש עצום. אחד מיוד גמל יקרי אמונה, להאמין במעמדו המיוחד של מוישה רבינו. שהיו עובר לנביאים, לקוידמם, לפונה ולבואם, אחריו הכל גדול ליוילום. גם גדול לפילוסוף מיהודים וגם גדול למקובולים, הקדישו פרקים שלמים להבין ולהסביר. מה היה מיוחד בנבואה סמוי של רבינו. התחיל במוירי נבוכים, עד לרב חיים ויטל, בשערי קדוש, ושור כל שעה גדי יוילם, גם המקובולים וגם הפילוסופים, כולם עסקו. איך לפרש את הפסוקים של פרשס השבוע? אבל אני לא רוצה לעסוק בזה היום, לא רוצה לעסוק במושגים שמוילם הקבולה, אלא קצת לפי פשוטום של דבורים, לדמותו של מנהיג בישראל. וכולם לומדים ממוישה רבינו, שהיה שילוב שושבינה דמלכה ושושבינה דמטרוניסה. הוא היה נציגו של הקודש ברוך הוא להכות על קוד קדם של העם ולרומם אותם ברוכניס. היה שושבינה דמטרוניסה, שליחם של כלל ישראל לעורר רחמי שמיים. בפני הקדוש ברוך הוא. אז בלי להיכנס לעומק הסוגי של נבואה סמויש, במין חסו של התואר יש סימן מיוחד על נבואה סמויש של רבינו. אבל אמרתי פעם כך, אולי זו אמירה חריפה מדי, אבל לסבר לסבויזן. כל הנביאים שמעו את דבר השם, ראו את דבר השם, חוו את דבר השם בדרך מן הדרכים, שהוא נשגב מבינתנו, משום שאנחנו לא נביאים. אז הנביאים ראו, הם שמעו, האובס הקדושים שוחחו עם הקודש ברוך הוא. זה היה דו סטרי. רק מוישה רבינו העיז להתווכח עם הקודש ברוך הוא. זה מוישה רבינו. אז אברום אבינו שאל שאלות, במעיד כי ירישנו. אבל כאשר מוישה רבנו דואג לכלל ישראל, ויום המוישה לשם, לא מאור איסו לעבדכו. לא אומר לו, מצוא שיחם בעיניך לשים את מסה כל העם הזה עלי. האנוכי יוריסי יסעה מזה, ואנוכי ילדי וכיסם אלי סייר בחכך, כאשר ישראל רואה מנסה יוינק. ומוישה רבנו עומד ועושה פלילוס עם הקודש ברוך הוא, מעין לי בוסל, בוסס לכל העם. לא אוכל לבד, אילו סייסס וואם הזה, כי כובד הוא ממני. ואם ככו את אויסה לי, הורגננו, הרויג, ימצוא שיחם בעיניך, אלה דברים שרק מוישה רבינו יכול ככה לעמוד, ולעשות פלילוס עם הקודש ברוך הוא למען כלל ישראל. כותב הנועם אלי מלך, שעיקר מהלוסוי של מוישה רבינו, שהיה מוכן בכל רגע למסור את נפשו למען כלל ישראל. כך כותב הנועם אלי מלך. שמוישה רבנו היה מוכן למסור את נפשו למען כלל ישראל, וזה עיקר מעל עשוי. מוישה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, מכינינו מספרוך שכספתו, מה אתה תכתיב לי, מה אני אכתוב בתורה ומה לא? זה מוישה רבנו לבדו. אז אני אומר, כל הנביאים ראו, שמעו, אובויס, גם ניהלו דו שיח עם הקדוש ברוך הוא, אבל רק מוישה רבנו יכול היה כאילו, כביכול לדבר ככה לקדוש ברוך הוא למען כלל ישראל. הורגננו הרויג עם כוחות ואיסה לי. ואותו מוישה רבינו שמד בגבורה שבלתי נתפסת לפני הקדוש ברוך הוא. בהמשך הפרשה, אחרי כמה פסוקים, בענווה ובשפלס רוח, וישרו שנינו שם במחנה שם אוהד אלדד בשם השני מידד, ותונח עליהם הרוח והם בכסובים, ולא יוצאו אלו, הם לא הלכו לאוהל אחרי מוישה, וישנבו במחנה, והם מעיזים לישנבו, ויורץ ענה ויגד למוישה,
אלדוד ומדד מסנם וממחן, ויען יושע בנו משורס מוישה ואומר, אדוני מוישה כלואים. ואיך מוישה רבנו מגיב? בשפלס רוח, המקנו עתו לי, ומי ייתן כל עם השם לביהם, כי ייתן השם אסרוך עליהם. ובפש הזו כתוב, ואיש מוישה עונב מועיד מכל אודם אשר על פני אדם, במוקם שאתו מויצה גדול עושם, שם אתו מויצה אין ועשה נוסם. אז אותו מוישה רבנו שעומד לפני הקודש ברוך הוא כחמש צור, וכביכול מתיח דבורם כלפי מעלה ומתווכח עם הקודש ברוך הוא, ולפי פשוט הנשברים, מנסה להכתיב לקודש ברוך הוא כיצד הוא צריך לנהוג עם כלל ישראל. אבל כשהוא עומד בינו לבין חבריו, בנובה ובשיפלוס, המקנה עתולי, הוא אומר לתלמידים שלו, תפסיקו לדאוג לכבודי. תפסיקו לדאוג לכבודי. עונב מועיד מכל אודם אשר על פני האדמה. בעוד שבועיים אנחנו קוראים את פרשס קוירך, ובשבוע פרשס שלח, אומר המרגלים, כחגובים היינו בעיניהם, וכך היינו בעינינו. זה בסוף פרשס שלח, לא בסוף פרשס שלח. פרשס קוירך, עומד קוירך, הוא אומר, מדוע תסנסו על קהל השם, כל אלו כולם כדי שם. המצב האידיאלי של כלל ישראל, בינם לבין עצמם הם צריכים לנהוג בנו ויסר, כלפי חוץ הם צריכים להיות ויגבלי בוי בדרכי השם. אבל בימי המרגלו וקוירך זה היה ההפך. כשהם נכנסו ליעץ ישראל שהקודש ברוך הבטיח להם, היו בעיניהם כחגבים קטנים. הגויים גדולים וחזקים, כחגוב הם היינו בעיניהם וכן היינו בעינינו. ובינם לבין עצמם, במקום לנהוג בנו ויסר כמו שמשה רבנו נוהג, אז הם בעלי גיא ומדוע תסנסו על קהל השם, כל העם כולם קדושים. וזה מצב הפוך ממה שראוי להיות. אליעזר עבד אברהם, כשהוא יוצא למלא את שליחותו של אברהם אבינו, בתורת מוישה יש לו שני תוארים, ויאמר הוא עבד, ויאמר הוא איש. לפעמים הוא קרוי איש, ולפעמים הוא קרוי עבד. מתי הוא עבד, מתי הוא איש? כשמתבוננים בפרשה. בינו לבין אברהם, בינו לבין יצחק, עבד אברהם אני. רואה את עצמו כעבד, כשפל האנשים, עבד לסלה מדגל מכלום, כל מעלתו, אני עבד אברהם. כשהוא עומד מול לובן, מול בסואל, אז הוא איש. כלפי חוץ הוא גברה, כלפי שולחיו הוא עבד שבעבודים. מוישה רבנו כשהוא צריך לדאוג לכלל ישראל, הוא החזק שבאנשים, מתווכח עם הקודש ברוך הוא. אבל בינו לבין העם, ויש מוישה עונב מועיד מכל אדם אשר על פני אדמו. הוא אומר למשורש שלו, לגבי שלו, יהושע בן נון, תפסיק לדאוג לכבודי, המקנו עתו לי, מי ייתן כל עם השם נביאים, כי ייתן השם רוח עליהם. כך צריך להיות מנהיג ישראל, וכך אנחנו צריכים להיות. אז חי עוד אמלו אם עמוס יגיע מעשה למעשה אבו ישראל. כאשר אדם הולך בדרך יובס, ולומד מסכוס אבויס, אומרים חזל, כל ההולך בדרך יובס, אני מסכוים אמולו בסכוס אבויס, שקודש ברוך יזכו לנו תמיד סכוס אבויס, ושהמסים יתפללו עלינו, ושנזכה רק לשמחס ונחס ולישוע סילומים, במהרו ויומנו אמן.